טוב, אנחנו עומדים עכשיו אחרי שבנינו את המשכן ולפני שהצטווינו על הקורבנות. בנינו את המשכן, התקיים מה שנאמר, ושכנתי בתוכם כי ענן השם על המשכן יומם ואש תהיה על הלבו ונהני כל בית ישראל בכל מסיים. על הקורבנות עדיין לא הצטווינו, אמרנו חזק חזק ונתחזק על המשכן. אחרי שיש משכן, מתוך המשכן קורא השם למשה ומצווה אותו על הקורבנות. עכשיו, זה לא שלא היו קורבנות עד היום. היו קורבנות. אברהם בנה מזבחות, כולל מזבח שהוא בנה פה, הקריב בו איל בסופו של דבר. עוד לפני אברהם, נוח בנה מזבח ואלה עולה. קין הביא מנחה, לא כתוב שהוא אלי עולה, לא כתוב שהוא בנה מזבח, אבל מנחה הייתה, אבל משה מדבר עם פרעה על זה שאנחנו הולכים לספוח להשם במקום שהוא אומר, בסוף לא עשו את זה, אלא שחטו איזשהו זבח שהוא לא קורבן במצרים, כבר היה! כבר היו עוד דברים שאפשר להזכיר, הקורבנות שהפרים בהר סיני, אבל פה יש ציווי מיוחד, מחודש, שבא מתוך אוהל מועד. מה אפשר ללמוד מהדבר הזה? קודם כל, מקדש זה לא רק קורבנות. יש חשיבות למקדש בפני עצמו, ועשולים מקדש ושכנתי בתוכיו. זה מצווה בפני עצמה שבכל עת ועת אנחנו מחויבים בה, אנחנו לא פטורים ממנה גם בדור הזה. וכל יהודי ויהודי שמגיע לפה בסופו של דבר גם מקדם את הנושא הזה של שיבת עם ישראל למקום הזה. שיבת עם ישראל למקום הזה היא שיבת השכינה למקום הזה. קורבנות קיים עלן שמקריבים אבל בי שאין בית. כלומר, גם הקורבנות עומדים בפני עצמם. זה צריך אולי להזכיר לאנשים בדור הזה שמצוות המקדש ומצוות הקורבנות שתיהן לעשות פה, אבל אף אחד מהן לא תלויה בשנייה. כמו שאמרנו, מצוות המקדש ועשולים מקדש ושכנתי בתוכם מתקיים גם בלי קורבנות. מצוות הקורבנות, אמרנו, מקרימים אבל ביכול פי שאין בית. אם נזכה לעשות את האחד בלי השני ואת השני בלי האחד, כמובן שואפים לעשות את שניהם ביחד, אבל מה שנזכה, נוכל, מדברים על עשיית פסח. לפי ההלכה שמקרימים אבל פי שאין בית, אם נזכה לעשות את הפסח, נודה לקדוש ברוך הוא שזיכנו והגיענו למקום הזה ולזמן הזה. אם נזכה לבנות את המקדש כשבינתיים עוד אין קורבנות, גם כן נודה לקדוש ברוך הוא. אבל הדבר העיקרי והאחרון והשלם והגדול הוא צמחיום קורבנות שבא מתוך המקדש. שבא מתוך זה שכבר שורה שכינה ומתוך המקדש שקדוש ברוך הוא מצווה אותנו על הקורבנות. ובתוך הקורבנות צריך לזכור עוד דבר שאנחנו... יכולות להיות שתי הפטרות שאנחנו מפטירים בספר ויקרא, שתיהן אומרות אותו דבר. בשנה רגילה, האמת יכולה להיות יותר, אבל שתיים מרכזיות. בשנה רגילה אנחנו מזכירים את נבואת ישעיהו על הקורבנות, על זה שקורבנות נעשים רק על פי רצון השם. בשנה מעוברת, כמעט תמיד, לא תמיד, אנחנו קוראים על... שמואל, שאומר לשאול אותו דבר, החפץ להשם ועוד מזבחים, כי שמוע בכל השם, הנה שמוע מזבח טוב להקשיב מחלב אלים. אותו רעיון שעתיד לומר ישעיהו, אומר פה שמואל. כלומר, הקרבת קורבנות צריכה לבוא מתוך הבנה שהקורבן מייצג את העובדה שאני עכשיו עושה את רצון השם, שאני עכשיו עושה את ציווי השם. למה אני מביא קורבן? כי השם ציווה אותי מתוך המקדש, לא כי אני חושב שעצם ה... עובדה שאני עכשיו שוחט איזושהי בהמה, יש איזה ערך בשחיטה, יש איזה ערך בדם, לא! יש ערך בזה שהקדוש ברוך הוא אמר ואני עושה. זה מה שחשוב בקורבן.
כי כשאני בא למקדש עם בהמה ואני רואה ששוחטים אותה ומקריבים אותה להשם, אני מבין מה קרה פה. כמו שהבהמה הזאת נמסרה לקדוש ברוך הוא, כך אני מסור. אחר כך כשאני אצא מהמקדש ואני לא אהיה במקדש, אני מסור כל כולי להשם לעשות מה שהשם מצווה. אז מה שאני עושה במקדש זה מה שהשם ציווה לעשות במקדש. עכשיו אני יוצא מהמקדש ואני יודע שיש לי תורה שלמה בכל מקום שאני נמצא, והמסר שאני קיבלתי כשהייתי במקדש, שמה שהשם מצווה עושים, אני עכשיו שליח של השם בכל מקום, כמו שהבהמה הזאת נמסרה לחלוטין לקדוש ברוך הוא, אני מסור לקדוש ברוך הוא לעשות את מלאכתו ואת מצוותיו, וזה מה שחשוב בעשיית הקורבנות. ואחד המקומות שבהם זה בא לידי ביטוי זה מלחמת עמלק. מלחמת עמלק, כתוב זאת זיכרון בספר ושים באוזני יהושע כי מחה עמכם זכר עמלק מתחת השמיים. לפעמים, כן, אנחנו עומדים השנה בשנה שנורא קל להבין את מלחמת עמלק. בשנה שעברה אנשים היו שואלים, מה אתה רוצה מעמלק שאבא של סבא של סבא של סבא של סבא שלו לפני הרבה שנים עשה? לא, לא ככה. יש עמלק, יש רע בעולם, וברע הזה אנחנו צריכים להילחם. ולפעמים להילחם ברע ולפעמים להילחם בעמלק זה דבר שקשה להסביר אותו לכל מיני אנשים. לך תסביר עכשיו לכמה אנשים שבקושי עכשיו הקימו לעצמם מלך חדש ו... בקושי אספו את עצמם מכל תקופת השופטים שלא היה מלך בישראל וכל גוי עשה להם מה שהוא רוצה. הולך תסביר לאנשים שבקושי אספו את עצמם עכשיו מאלפיים שנות גלות והגיעו למדינה ועוד לא התרגלו לזה שהם עצמאיים ושהם לא צריכים להתחנף לגויים. לך תסביר להם שאנחנו עכשיו יוצאים למלחמה כי הקדוש ברוך הוא אמר, כי אנחנו נלחמים באויבי השם. אי אפשר להסביר להם את זה, אל תנסה להסביר להם את זה, זה בדיוק העניין. האם אתה עכשיו הולך ועושה מה שהקדוש ברוך הוא אמר, למרות כי לא מעניין אותך הגויים, או שעכשיו מעניין אותך הגויים ואתה מנסה איכשהו לתמרן ולהסתדר עם כולם? לא, אנחנו באים לפה לא בשביל לתמרן ולהסתדר עם כולם, אלא בשביל להסתדר עם הקדוש ברוך הוא. אז זה, עם זה אנחנו מסיימים את השנה. ועם זה אנחנו מתחילים בעזרת השם בקרוב את השנה, את שנת הגאולה החדשה, שתהיה שנת גאולה, שנה שבה אנחנו קמים, יוצאים מתחת יד פרעה ויוצאים ממצרים.